אל תצערו אנשים. כי אם תצער אותו, תשאיר אותו לבד. יש לכם ילדים קטנים. או שאתם עדיין צעירים. תחנכו אותם לא לצער אנשים. אתם יודעים כמה ילדים בדור שלנו מתאבדים בגלל שעשו עליהם חרמות בבית ספר? באר שבע? אני מכיר מלא ילדים שהתאבדו, ילדים שעד היום פה אולי בינינו יושבים עם מועקה, עם סבל, עם יסורים. כי הייתה איזה מנובלת אחת או מנובל שכינה אותה באיזה שם, קרא לה בשם גנאי, עשה עליה חרם. אתם יודעים, ילד גודל עם חרם שעשו עליו, עם צער שעשו לו מגיל קטן, הוא גודל עקום, הוא גודל סתום, הוא גודל מתוסכל, הוא גודל אומלל. אתם תחנכו את הילדים שלכם אף פעם לא לבייש אף אחד. ומי שמביישים אותו, תגנו עליו. מי שנשאר לבד, תהיו איתו, שלא יישאר ילד מצורע. אתם יודעים כמה ילדים מצורעים יש שם בבתי ספר? שמסכנים לבד, בודדים. שאף אחד לא מתייחס אליהם, כי כולם רוצים להיות מקובלים. אתה בחור צעיר, תמיד תהיה מחלשים. הקדוש ברוך הוא אוהב את החלשים. רודפים אחרי מישהו, תהיה עם הנרדפים. הקדוש ברוך הוא אוהב את הנרדף. תהיו גם אתם איתם. זה לא עוד שיעור בר שבע. זה שיעור שלא נהיה מצורעים. אבל יותר חשוב שלא נהפוך אנשים למצורעים בחיים. כי מצורע בדד יושב. אף פעם אל תדברו לשון הרע על אף אחד. גם אמת, תסתמו, תשתקו, אל תגידו. גם מרים אמרה לשם שמיים ונאין שם. אני מבקש לכם בקשה אחת. אל תדברו לשון הרע. אל תכפישו בני אדם. אל תבזו אף אדם בעולם. אומרת הגמרא, זרוק את עצמך לכבשן האש, ואל תלבין בני חברך ברבים. אתה רואה מדורה? אתה רואה מסריפה? אתה רואה את הנור? ויש לך חבר שאתה הולך לפגוע בו, לצייר אותו. אומרת התורה, פתח את הנור. תקרא שמה ישראל. זרוק את עצמך, סגור את הנור, תשרף. אבל אל תשרוף לב של בן אדם.